אני רוצה להזמין בבקשה את מיכאל ספרד. מיכאל ספרד הוא... ספרד, נכון? כן. עורך דין המתמחה במשפט זכויות האדם והמייצג ארגוני זכויות אדם, ארגוני שלום, קהילות ואקטיביסטים פלסטינים וישראלים. בין היתר הוא משמש כיועץ המשפטי של הארגונים יש דין, שלום עכשיו, שוברים שתיקה והקרן לסיוע למגיני זכויות אדם. בשנת 98 סירב לשרת בשטחים הכבושים ונשפט לשלושה שבועות מחבוש בכלא צבאי. הוא היה היועץ המשפטי גם של ארגון הסרבנים האומץ לסרב, ייצג את הפציפיסט יונתן בן ארצי במשפטו בבית דין צבאי, וייצג עשרות סרבנים, בין היתר גם את החותמים על מכתבי הסירוב של טייסי חיל האוויר, של חיילי סיירת מטכ"ל ושל המשרתים ביחידת 8200. אני חושב שאני יכול מזה. לא, זה צריך להקליט אותך. אבל אז איך אני אתכחש לדברים שאני אומר עכשיו? ערב טוב. תודה על ההזמנה. תודה, עידית. הקריאה של הספר הזה בשבילי הייתה לא רק חוויה אינטלקטואלית, כמו ספרייך הקודמים, אלא גם חוויה רגשית מאוד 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 חזקה. כל עמוד בספר דיבר אליי, והרגשתי שכתבת את זה אליי. זה ספר שהוא הישג, הוא הישג גדול, ואני רוצה להודות גם להוצאה, שהוציאה ספר כזה בימים כאלה, זה לא דבר מובן מאליו בכלל. הספר מצטרף לקנון של ספרים של עידית על החברה הישראלית, והוא ספר ש... שאני לא בטוח שיש מישהו אחר שהיה יכול לכתוב אותו. אני רוצה לדבר על בחירה שעידית עשתה, והיא עולה מיד בתחילת הספר. לספר קוראים סירוב, חובת הציות וזכות המצפון. והספר עוסק בסירוב במסגרת צבאית. אבל הספר לא עוסק בכל סירוב במסגרת צבאית. הוא מנפה מיד סוגים או תופעות של סירוב שיש בחברה הישראלית. ושיש להם קליים להיות סרבנות מצפון. חרדים. חרדים לא משרתים בצבא. ואם תשאלו רבים מהם, זהו סירוב מצפוני. זה שהוא מוכר על ידי הרוב, זה שניתנת לו האפשרות להתממש מבלי לשלם מחיר של שפיטה, זה סיפור אחר, אבל זה סירוב. ובחלקו בוודאי נטען לפחות שהוא סירוב מצפוני. הסירוב הפציפיסטי, שלמעט התעכבות עליו, אבל בספר, אבל למטרה של להפריך את האליבי שהצבא טוען לו, שכביכול יש לו כבוד למצפון, אבל למצפון הפציפיסטי, למצפון לסרבנות המלאה ולא לסלקטיבית, הספר לא מתעסק בו. הספר לא מתעסק בשלל הסרבנויות, אלא בחר, עידית עשתה פה מעשה במהות, מעשה של צלמת שבחרה היטב את הפריים, את גבולות המבט שלה, את גבולות הגייז שלה, גבולות ההתבוננות שלה, והיא סגרה לנו את הפריים דווקא לסרבנות שהחברה הישראלית והמערכות השלטוניות הישראליות מתנגדות לה, רודפות אותה ומענישות עליה. ואני חשבתי לאורך קריאת הספר למה נעשתה הבחירה הזו. בספר שהוא ספר על סירוב ועל חופש המצפון ועל הזכות לסרב. אני אחזור לזה. במקרה לגמרי, לפני שהגעתי לפה היום, נתתי הרצאה בפקולטה למשפטים במסגרת קורס שעוסק ביועץ המשפטי לממשלה. ולקראת סוף הסמסטר מביאים איזה מישהו ש... ובואו תשמעו דעה אחרת. אז אותי הביאו. ובפני קהל של סטודנטים לתואר ראשון, אמרתי את כל אשר על ליבי על מוסד היועץ המשפטי לממשלה, ואיך שהוא מכשיר וזרוע למימוש מדיניות של סיפוח, נישול ואפרטהיידיזציה של הכיבוש ושל מדינת ישראל בסופו של דבר. וכמובן, וזה לא היה הפתעה, שאחת הסטודנטיות שאלה,
אבל למה אני מבינה שאתה חושב שלא צריך בכלל לשרת שם? אבל למה לא ללכת לשם? לנסות לשנות מבפנים, וכאשר יבוא עניין באמת בלתי נסבל, בלתי זה, אז להגיד, לזה אני לא מוכנה. זה החזיר אותי, ותסלחו לי, מכיוון שהעניין של הסירוב הוא כל כך אישי אצלי, אז אני גם מדבר טיפונת על עצמי, זה החזיר אותי אל היום שבו אני סירבתי. אני לא סירבתי בשירות הסדיר שלי, לא הייתי כל כך מגובש וכל כך חכם כמו אחרים. אני שירתתי שירות צבאי מלא, כמעט ולא בשטחים, בעיקר בלבנון, לא שזה הרבה יותר טוב. ואחר כך בשירות המילואים שירתתי פעמיים ברצועת עזה, ושם התחילו מחשבות הסירוב ומחשבות הכפירה שלי. כי סירוב היה תמיד ליד, תמיד היה שם. עוד מהימים שהייתי בתיכוניסט בירושלים, והספר הראשון שקניתי מכספי שלי ביריד הספר בגן הפעמון, היה הספר שערך ישי מנוחין על, על, על ציות וסירוב. אבל הייתי באותו המקום הזה של השמאל, אני קורא לזה התזה של החייל והסמיכה, החייל שייתן סמיכה לעצור כאשר קר לו, ולא להפקיר את המקום הזה לחיילים הימנים הנוראים, שהם מחזרים ונוראים. וביום שבו אני סירבתי, קיבלתי שוב צו גיוס למילואים, וכשהתקשרתי ליחידת הקישור לשאול לאן זה הפעם, כיוון שהייתי חובש, אז כל פעם זה מסופח למקום אחר, אמרו לי, הפעם זה לחברון. אז אני, ההתלבטויות שלי, מה גבול הציות שלי, עשו לי את החיים קלים. חברון? חברון ברור לי שזה, אני זהו, גמרנו, זה לא. עוד לא היה אצלי הקו האדום או הקו הירוק או אפילו יותר מזה. וכשהודעתי לאותו מגד שאני מסרב, שאני לא יכול, זה משהו שאני לא עושה. יש לי גבול וזה מעבר לגבול. אז הוא אמר לי, בוא איתנו. שם תסתכל מה הגבול שלך. אם נתן לך פקודה שהיא ממש קשה לך, אני אתחשב. המשיכה לדיון הזה היא משיכה אל הסירוב המיקרוסלקטיבי. זאת אומרת, אומרים לך כך, אנחנו באופן עקרוני מקבלים את הסירוב הפציפיסטי, המלא, הטוטלי, בעיקרון. כמו שעידית מראה בספר שלה, כמו שאני חוויתי בתיק של יונתן בן ארצי, זה כמובן הליבי מופרך. אבל מבחינת מס שפתיים, אנחנו מקבלים, יש לנו ועדת מצפון, ועדת המצפון, אם תאמין לך או לך שאתם מתנגדים מצפונית, לא משום סיבה אחרת, whatever that means, לשירות צבאי באשר הוא, אז אנחנו ניתן פטור. וגם אנחנו נכבד, אומר לי המגד, אם יש פקודה קונקרטית, שהיא אכזרית כזו, ואתה, הרגש המתפרץ, אומר לי, לא, אני לזה לא שותף. אז גם את זה אנחנו יכולים להבין. בספר סירוב, הספר סירוב מתחיל מחלק שעוסק ברוע. ברוע במובנו העמוק, המלא, לא השטחי, ברוע, כפי שעולה מכתביה של חנה ארנט, וממשיך ומתחיל את המסע אל התיאור של הסרבנות בהקשר של הסכסוך הישראלי-פלסטיני עם שני אלופי משנה, איסקה שדמי ואלי גבע. עכשיו, אני חושב שהבחירה הזו היא לא פחות ממבריקה. אנחנו עוסקים בשני, לא רק בשני אלופי משנה שאחד נתן פקודה שהובילה לטבח של כפר קאסם, ואחד סירב להיכנס עם חייליו לביירות. אבל אנחנו עוסקים גם בשתי התזות המתחרות על מהו סירוב מצפוני. כי היות ואני היועץ המשפטי של שלום עכשיו, אז אני לא יכול לדבר שרה בשלום עכשיו, אז אני אמצא אויב אחר לסירוב, ומבחינתי האויב הגדול של הסירוב הוא הדגל השחור, הוא כפר קאסם. משום ששם
שם נולד הרעיון שהסירוב הוא עניין רגשי. אני רואה, הולכים לראות בנשים, בגברים, בילדים, ואני אומר לא. אנחנו זוכרים באופן קולקטיבי את כפר קסם כסיפור של ציות, ועידית מזכירה לנו שהסיפור של פקודת, של הפקודה של שדמי, הוא גם סיפור של סירוב. בכל אותם מקומות שהם לא כפר קסם, שבהם אותם מפקדים וחיילים לא ביצעו את הפקודה כלשונה. ואלה סוג הסירובים שהמערכת רוצה. רוצה, טוב, רוצה שאנחנו נבצע, משום שאלה, הסירובים האלה הם תמונת המראה של החריגים. החריגים הם המנוע שמאפשר למערכת להגיד, אנחנו כמערכת לא פגומים. יש אירועים, והאירועים האלה הם פגומים. ולאירועים האלה ייתכן שנכון להגיב בסירוב, ואנחנו נכבד את הסירוב הזה עם דגל שחור וכו'. ולכן למעשה מובילים אותנו אל המקום שבו או אנחנו לא חלק מהמשחק בכלל, כן, פציפיסט, או שאנחנו, שהסרבנות שלנו היא רגע, נטול הקשר, שהיא ביוגרפיה ולא היסטוריה, שהיא עוסקת באירוע ולא בהיסטוריה, בתהליך. ואת הדיכוטומיה הזו שהמשפט הישראלי אימץ בשתי ידיים, אימץ בשתי ידיים את ההבחנה בין סרבנות מצפון למרי אזרחי, כאשר סרבנות המצפון היא אישית, והיא לא נועדה כדי לגרום לשינוי, אלא להציל את הסרבן מפני השתתפות במעשה שהוא מנוגד להווייתו, שהוא בגידה במי שהוא, שהוא התחשבות של המערכת באותו אדם שלמעשה יש בו איזשהו חולשה. כן? כמו מה שהמגד אמר לי, תבוא איתנו, אם יהיה איזה בעיה ספציפית, אני אנסה על קומודייט, אני אנסה לפתור את זה, נקודתית. שהסרבן המצפוני הוא לא שואף לשנות את הסביבה, הוא מציל את נפשו. לעומת הסרבן הפוליטי, שהוא מורד, הוא מבקש באמצעות סרבנותו, או סרבנותה, לשנות את המציאות, לשכנע אחרות ואחרים. זה סוג של סירוב שאינו זוכה לכתר של סרבנות מצפון. ואני חושב שבספר, עידית, הבחירה שלך לעסוק בסרבנות הסו-קולד פוליטית ולחתר אותה כסרבנות מצפון, ואז להסביר בחלקים התיאורטיים יותר של הספר שסרבנות מצפון היא לא רק תגובה רגשית, אלא היא בראש ובראשונה תגובה שהיא תולדה של מחשבה. וכאשר המחשבה נכנסת לתמונה, אז פעולה שלכאורה היא עצמה איננה חריגה, היא עצמה איננה עם דגל שחור, אבל היא רע בירוקרטי, היא רע שהוא חלק ממערך שלם של רוע. היא הופכת לסרבנות מצפון, למרות שקשה לדבר על דגל שחור, דגל שחור שמתנוסס מעל מה? מעל ליווי של ישראלים בשוק בחברון? דגל שחור שהעין, שדוקר את העין ואת הלב. אבל זה חלק מקונטקסט, מהקשר, וזו הבחירה של הספר הזה לומר אותו. לייצר את ההנגדה הזו ולהחזיר אל הסרבנות הפוליטית את הכותרת סרבנות מצפון, ולתת לה במובן הזה את הכבוד שמגיע לה. וכך אנחנו בתוך הספר חולפים על פני הדורות, הדורות של הסרבנים והסרבניות, ואנחנו רואים, אני דווקא באופן אישי לא פחות ראיתי את הזמן החולף והמציאות הלא משתנה דרך המעשה הסירוב. אני דווקא ראיתי מציאות משתנה,
ואת הסרבנים והסרבניות מגיעים מאזורים אחרים של החברה הישראלית. הסרבנים הראשונים של כמו גיורא נוימן וכמו גדי אלגזי, שבאים יותר ממילא מחוץ לגדר הדמיונית של החברה הציונית, ועד לאומץ לסרב, שמתיימרים לפחות, והביקורת נשמעה היטב ובחלקה מאוד מקובלת עליי כיום בדיעבד, אבל שמתיימרים להיות בשר מבשרה של החברה הישראלית. וכל הסרבנויות האלה, ועד לסרבנויות היום באמת של נשים רבות, אנחנו רואים איך הסרבנות זזה עם השנים, והיא עוברת בין קהילות וז'אנרים שונים. וכולם, בסופו של דבר, כולן אומרות את אותו הדבר, כמו שאמרת. הן כולן אומרות את אותו הדבר. אנחנו לא מתנגדים רק למעשה עצמו של הלחיצה על ההדק. אנחנו לא יכולים להיות חלק מהמערך הזה. והספר הזה נותן לכל הסרבנים והסרבניות האלה את המקום שלהם בתוך התנועה לסיום הכיבוש, למאבק, לשוויון. ובמובן הזה הספר הזה הוא מבחינתי הישג גדול ואני בטוח שאנחנו עוד נבוא אלייך עוד כמה שנים ונבקש שתעשי ספר המשך, כי נדמה לי שהתופעה הזו, את העניין הזה של סרבנות, אנחנו לא הולכים לראות מסתיים, וגם לא את מחולליה, לצערי. תודה.